לאבא שלי. לי היה רעיון עבודה היום, והוא היה צריך להגיע מוקדם לרעיון. אז הוא הסיע אותי מוקדם יותר לבית ספר, וכפי שציפיתי, לא היה אף אחד עדיין בכיתה. ואני חשבתי, טוב, כנראה הם יגיעו מאוחר יותר. אני חיכיתי וחיכיתי. והשיעור היה אמור להתחיל עוד 5 דקות, ולא ראיתי שמישהו בא. אז אני התחלתי להילחץ קצת. ואני שאלתי בקבוצה אם יש ביטול או משהו, כי לא הבנתי למה אף אחד לא הגיע. וכששלחתי את ההודעה, שמתי לב שאף אחד לא ראה את ההודעה בכלל. ואני התחלתי להילחץ. אז עברתי בין הכיתות, וראיתי שאין בשום כיתה אף תלמיד או אף מורה. בכלל, בכל הבית ספר לא היה אף אחד. והתחלתי להילחץ, וחשבתי אולי קרה משהו, אז לא היה היום בית ספר. והחלטתי להתקשר לאבא שלי, כדי לבדוק אם הוא יודע מה קרה. ואבא שלי לא ענה לי, ואני לא ידעתי מה לעשות. החלטתי לקחת את הדברים, וללכת הביתה. וכשהלכתי, שמתי לב שאין אף אחד ברחוב. אפילו לא חיות קטנות. לא ג'וקים, לא זבובים, לא שום דבר. זה ממש הלחיץ אותי, אז הגברתי קצב. ואז שמעתי משהו מרשרש בשיחים. ואני כבר הייתי ממש נואש לראות נפש חיה כלשהי. אז בדקתי מה היה שם, ולא היה שם שום דבר. אני כבר איבדתי תקווה, ופשוט המשכתי על דרך הביתה. כשהגעתי הביתה, אמא שלי הייתה אמורה להיות בבית. בגלל שהיא הייתה חולה, והיא לא הלכה היום לעבודה. אבל כשנכנסתי, היא לא הייתה שם. רוצים חלק 2?